שלום, כאן פנינה רוזם לומסורסקי, מומחית לשיווק כבר 20 שנה. אני חוויתי באופן אישי דרך ארוכה עד שהגעתי לפתרון, לאופציה הזאת שלקוחות מתקשרים אליי מעצמם, שאני כבר לא צריכה ליזום שוב ושוב ושוב שיחות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ללקוחות. והחלטתי שאני רוצה להעביר את המידע הזה הלאה. נתקלתי בהרבה מאוד לקוחות שרוצים מאוד לפתח מערכת יחסים עם הלקוחות שלהם, רוצים מאוד שהלקוחות יבואו ויקנו עוד פעם ועוד פעם וירצו לבוא מעצמם לקנות אצלנו. ואני בטוחה שגם אתם רוצים את זה. איך ניתן להגיע למצב הזה שהלקוחות קונים ממכם שוב ושוב ושוב ושוב? רוצים את זה? רוצים למכור עוד? רוצים לפתח טכניקות נוספות פשוטות קלות כדי שהלקוחות שלכם יגיעו שוב ושוב ועוד פעם ועוד פעם וגם יספרו עליכם לאחרים? יש לי את הדרך, פשוט וקל, ואני באופן אישי אתן לכם מהניסיון שלי את המסלול המדויק להגיע לזה. תשאירו כאן פרטים, אני אדאג לעדכן אתכם באירועים הקרובים שלי שבהם אני נותנת את כל ההסבר, את כל הידע, אני בעצם עושה בשבילכם במקום שאתם תעשו בעצמכם וגורמת לכם שיהיו לכם יותר לקוחות, יותר מכירות, סדר ורוגע. נשתמע באירועים הקרובים.